בקריית אתא. ואיך הוא מרגיש הנתון הזה, עוד עושה חסד עם רעננה, שיש כמה שלא נספרו. נכון. רוזנברג עכשיו לקריית אתא, מוציא את העבירה, ועוד איזה קטנה שם אחר כך של סטולרו, אבל הכל ברוח טובה. סטולרו לא ייתן סל קל, מכירים אותו כל רגע למגרש. זה יבנו עשר קאוסים עברה, שולחים לקו, עכשיו הולכים מתייעצים. אני רוצה לתת ל-23 עברה בין ספורטיבי. זה לא קשור. לא צריך, לא צריך. לא צריך. הזרה זה מספיק. 23. רגע, רגע. היי, 23, היי. עברה בין ספורטיבית. עבירה בלתי ספורטיבית, אני אסביר לך, שתיים וסייד אחרי עבירה, אני מסביר, אני בא להסביר לך אחרי עבירה ששרקתי, הוא בא ותפס לו את היד בצורה בלתי ספורטיבית והחלטנו שזה עבירה בלתי ספורטיבית.